תודה לך השם שנתת לי אישה. אני מכיר אנשים ערירים וגלמודים משכנים, יושבים אין להם עם מי לדבר. לא טוב היות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו. אדם שחי לבד הוא מסכן, הוא גלמוד. אני הכרתי מישהו ביהוד, רבותיי, תימני, היה בן 85. כל גברים שאתם רואים פה, אם הוא היה לוחץ להם את היד חזק, זה ג'אפקה, לא ראיתם דבר כזה בחיים שלכם. הוא מרסק לך את האצבעות. לא ראיתם דבר כזה, הוא נותן לך דחיפה, הוא מעיף אותך עד הדלת. סוס! בן 85, אריה! אנחנו צעירים, אז הייתי בן כמה, 25? היה צוחק עליי, אני... איזה... זה יד? זה לא יד! יעקב, יעקב, תשאיר את זה שלם, מה אתה עושה? צריך את זה? מה אתה לוחץ? אבל איפה הכוח שלך? אשתו נפטרה. בן אדם בריא כמו אריה. הוא נפטר שבוע אחריה משברון לב. כלום אין לו, אריה. הוא לא יכל לדבר. הייתם צריכים לראות לו שבר כלי. שבוע אחרי זה הוא הלך. אדם יכול להיות לבד? לפני שהוא נשוי, הרב, שידוך, זיווג, שידוך, והר אותי לזוגיות. אחרי שמתחתן, זוגיות, לא זוגיות. הרב, פלל השם שיקח אותה. אתה יכול להגיד לו שיקח אותה? אבל הוא הביא לך אותה, ביקשת. לא, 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 קח אותה. קח אותה. פעם אחת ראיתי אשתו על הסולב, אמר, ריבונו שם, תראה, כבר גבוהה קרובה אליך, קח אותה. קח אותה! אתה לא יודע להעריך. אנחנו לא יודעים להעריך. אנחנו יודעים לראות רק את הרע. הגמרא מספרת על אחד האמוראים, לא זוכר מי זה היה, רב, כמדומני. אחד האמוראים הייתה לו אישה מאוד רעה, רעה ונוראה. עושה לו צרות צרורות, הדם הייתה מוצצת לו. הלך ברחוב עם אחד האמוראים, והוא קונה לה מתנות. אז הוא אומר לו, איזה קונה לה? תקנה לה ציאניד, תקנה לה סודה קאוסטיק, תקנה משהו, תקנה איזה סגולה שתיקח אותה. אמר לו, אמר לו, צריך להכיר לה טובה. אמר לו, איזה טובה? אמר לו, דיינו, שימו לב, יודע להסתכל, שמגדלות את בנינו ומצילות אותנו מנחת. אמר לו, רק זה מספיק. היא מגדלות לילדים שלך? היא מצילה אותך מהחת? איך היית מטפס על הקירות לפני החתונה? הרב, פחד לפגוע, הרב, צייד חדד, הרב, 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 צריך לקחת אותך למדינת ערב, להיות שמה. מה אתה עקת כל כך הרבה? ועכשיו שהיא אצלך, קח אותה, כפוי טובה.